היי, נעים להכיר, אני מאי. וכנראה לרובכם קפצתי בפוריו אוכלת סושי או המבורגר. וכנראה גם ששילמו לי על זה. עכשיו, אני לא אומרת את זה כדי לגרום לכם לקנא. אני אומרת את זה כדי שתבינו שזה אפשרי, וזאת עבודה לכל דבר. וזו הסיבה שהחלטתי לבנות את המדריך המלא הראשון מסוגו בארץ, המדריך לבלוגר המתחיל. אני רוצה שתבינו משהו. להיות בלוגר היום זה אומר לעשות את מה שאתה אוהב ועושה בכל מקרה, אם זה להתאפר, לשחק כדורגל או כל דבר אחר, ולהפוך את זה לעבודת החלומות שלך. אתם חייבים לדעת את השיטה על איך להיות מעניינים יותר, לצבור קהילה, לעשות שיתופי פעולה, והכי חשוב לשבור את הפחד מול המצלמה. אתם צריכים להיות משהו שונה, להיות יוצא דופן בכולם. את השיטות והעצות שאני אתן לכם בקורס הזה, ניסיתי על עצמי ועל הלקוחות שלי, ואני יכולה להגיד לכם בפה מלא שזה פשוט שיטה שעובדת. במדריך הזה תלמדו איך הצלחתי להגיע ל10,000 עוקבים באינסטגרם בפחות משנה, איך לבחור את הנישה שלכם, איך לעשות סרטונים ויראליים, איך לצבור קהילה חזקה ועוקבים, איך לעשות שיתופי פעולה ולתמחר את עצמכם, והכי חשוב, איך לבדל את עצמך ולהיות שונים ומיוחדים ברשת.